הגעתי לפה. פאקינג מקום חור, אין לי מושג איפה אני. נסעתי לפה 45 דקות להגיע לפה ואין פה אף אחד. זה נראה ככה. זה נראה כל כך נטוש. יש פה אותו ואותו. אין אף טוריסט, אין כלום. אין פה שום תיירים. No tourists, huh? Just I inside. Just me inside. You go. Only you one. Only one inside. Yeah. Okay. No people. Anytime. יאללה, thank you. זהו, אנחנו נכנסים, זה הדלת. אוקיי. זהו, זה המבצר, אני פה לבד, אין פה אף אחד. פאק, זה עלה 30 רופי. ואני פה. מה זה? מה זה? מה קורה פה בכלל? מה זה המקום הזה? History of Planet Earth. זה? אוקיי, מה עוד? מה עוד יש פה? זה פשוט נראה כמו בית נטוש. שלקחו אותו והפכו אותו לאטרקציה, איכשהו. איך זה עובד? איך הגעתי לפה? מי המליץ לי על המקום הזה? אבל זה חוויה. יש פה בובה. קיצור, הוא גר פה, הבחור בקופה, הוא גר שם. הוא סיפר לי שהוא גר פה. אבל זהו, מה זה? זה המקום, אין פה כלום! יואו. איזה לא נורמלי, אני לא מאמין שנסעתי עד לפה. בשביל זה. אבל זה כאילו ההתחלה של הסרטים, של הסרטי אימה האלה. שאתה נוסע לקיבינים, אתה רק מדבר בדרך, כלום. אתה מגיע בסוף ויש פה רק בן אדם אחד בקופה ואחד שמנגן. יש פה 3 אנשים בכל המקום הזה, שזה אחד ואני אחד מהם. זה כאילו סרט אימה ושקט פה בטירוף. יואו. quite enough. נראה לי ששם יש קצת ציוויליזציה. אבל יואו, איזה הזיה. אני לא מאמין שהגעתי עד לפה. זה הזיה. אין פה כלום. אבל זה בית גדול, מה כאילו גאו... טוב, זה מבצר. פתח לזה מבצר, זה מקום שהוא... איזשהו מבצר. מאוד קטן, כאילו זה... יותר לי פשוט בית של איזה מישהו עשיר רצח. בנה לו מבצר, כאילו מי הוא. זהו, אני מבחינתי עשיתי כבר את כל המבצר, זהו, אין פה עוד מה לראות. טוב, אנחנו צריכים למצוא לנו פינה פה בצל איפשהו לשבת. איתו לי אין פה אף אחד. הלו! או. איפה הוא? וואלק. הטוסטוס שלי. אני כנראה חייב להביא לו כסף. וואו, ביוטיפול! רק אני פה, לא נעים לי. זה מקור הפרנסה שלו. טוב, זהו, אני צריך. סבבה, סך הכל. טוב, צריך למצוא פה פינה לשבת.